מצטרף אלינו עכשיו ניצב בדימוס אהרון אקסול, לשעבר מפקד מחוז תל אביב. שלום. היי, ערב טוב. זה כישלון מה שהיה היום? אני מסכים איתך, אני לא יודע להגדיר את זה כישלון, אבל אני חושב שפה האיכות המשטרתית לטעמים הייתה לקויה והייתה בעייתית. אני חושב שהמשטרה לפני מה שקרה בנתב"ג ניסתה לעשות הכל לקראת ראשי המחאות, בעובדה עצמה שבהתחלה היה אמור להיות בטרמינל אחד, לאחר מכן מפקד המחוז יחד עם מארגני המחאה, עם מנהל שירות תעופה שם, עשו סיור והסכימו על מקום מוסכם, ולצערי הרב כל הסיכונים האלה קרסו בשנייה אחת. אני חושב שפה המשטרה הייתה צריכה ללכות ביד קשה, ברגע שכל הסיכונים קרסו. אז זה כישלון, לא? הצבעות. לא שמעתי, מה אמרת? אז אני אומרת, אז זה כן כישלון. כן, אני לא רוצה להשתמש בבינית של כישלון או לא, אני אומר עוד פעם, האחות המסית של המשטרה לטעמי לא הייתה טובה, הייתה לוקה וחסר. אני חושב שברגע שהסיכומים פרסו, המשטרה הייתה צריכה להיכנס פה למעצרים ולפזר את מה שקרה שם. צריך להבין, בנתב"ג אין החלב. יש מקומות שאתה יכול לבוא ולהגיד, אתה יכול להבין, אתה אומר, המשטרה יכולה להכיל, שהפגיעה באזרחים, בוא נניח, היא פחותה יחסית, אבל בנתב"ג, אני חושב שפה זה מקום מרכזי. אז איך אתה מסביר את זה, ניצב בדימוס אהרון אקסול? אני, תשמע, אנחנו רואים את ההכלה הזאת פה, ואנחנו רואים את זה בזמנו מול הבית של בנט, אמרו שזה לא, אסור להפגין קרוב מפני שזה מפריע לשכנים. פה אנחנו רואים שמציתים צמיגים במודיעין מול הבית של יריב לוין בחמש לפנות בוקר, ואנחנו שוב רואים הכלה. ואנחנו רואים הכלה בהפגנות ללא רישיון באין ספור מקומות. ואלימות, וסתימת כבישים, והכישלון, כל הדברים האלה, זה כבר חודשים, זה לא איזה כישלון נקודתי, אז אני מנסה להבין מה קורה פה. אני קודם כל מסכים איתך, אני חושב שאחד הבעיות המרכזיות, האזרח שמתבונן מהצד ומסתכל על כלל מדינת ישראל, ורואה את המחאות מכל צד שירו, דרך אגב, חרדים, מוחים בעד, נגד רפורמה, או כל גוף לא, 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 אל תגיד לי מוחים בעד נגד רפורמה. אלה שמחו בעד הרפורמה, זאת הייתה הפגנה עם אישורים שבה התנהגו למופת, ו... לא, אני רוצה רגע להגיד, לא, אני רוצה רגע להגיד על נקודה הסופית. אני מה שנוסה לבוא ולהסביר, שאני מסכים איתך לגמרי, שיש לנו בעייתיות גם במשטרת ישראל, שהמדינות היא לא אחידה בכל הארץ. בסופו של דבר, זה נכון, כל מפקד מחוז בגזרתו הוא אמור לטפל וזה על אחריותו, אבל בסופו של דבר, בעיני הציבור, כשאתה רואה כל מיני גופים כאלה, ולא משנה באיזה צד הם משתייכים ועל איזה רקע, ואתה רואה את הטיפול המשטרתי, זה יותר, אין ספק, זה יותר בעיה באמון המשטרה ברמה הכללית, שאתה רואה פעם אחת טיפול כזה ופעם אחת טיפול אחר. ואני חושב שטוב תעשה המשטרה, אם תעשה שהוא רגע אחד, פסק זמן, ותחליט איזושהי מדיניות כזאת או אחרת. ובכל אופן, לגבי נתב"ג, אני חושב שפה המשטרה לא יכולה להרשות לעצמה להכיל, לפחות בעניות דעתי. המשטרה לא יכולה להרשות לעצמה שנמל תעופה בן גוריון באשר הוא, שערי מדינת ישראל יהיו סגורים. לא יכולה להרשות לעצמה, בטח ובטח כשמדובר על סכנת חיים. ואנחנו כולנו יודעים שהיה מטוס שהוסט בקפריסין בעקבות זה, ואם היה פה איזה אסון, אני לא יודע מי ישלם על הדבר הזה, אבל נתב"ג זה מחוץ לתחום של ההכלות, לפחות לטעמי אני. כן. טוב, אנחנו צריכים לסיים. אני רק אגיד שכשעמי אשד היה אחראי על ההפגנות, אז המפגינים נורא שיבחו והודו ואמרו, אתם השוטרים שלנו. עכשיו, יש שוטר שלא עושה בדיוק מה שהמפגינים חושבים שהוא צריך לעשות, מיד זה אומר מדינת משטרה והכוחות של בן גביר ועוד ועוד. יכול להיות שיש מפקדים שרוקדים לפי החליל הזה. אוקיי. משפט אחד רק, אני רק רוצה לומר, אני מסכים איתך לגמרי, המשטרה עשה ככה בתות של כולם בסופו של דבר. אם אתה מרצה אותם, אז אתה הכי נחמד, אם אתה לא מרצה, אתה תובק חבטות, וזה כולל את כולם, אני לא יוצא מן הכלל. ואני חושב שהגיע הזמן שאנשים יבינו שמשטרת ישראל של כולנו, וצריך לשמור עליה, זה שכל אחד חובד בה, זה לא מוסיף כלום, לא לחברה ולא למדינה עצמה. תודה רבה, ניצב בדימוס אהרון אקסול, לשעבר מפקד מחוז תל אביב.